אני בעד התזה שלה, כן. כן, אני בעד הפילוסופיה. זה אומר, קודם דיבור על זה שיש את האנשים המוגבלים. זה רק המוגבלות פיזית, וזה נכון, המוגבלות פיזית לא עושה את הבן אדם מוגבל. כי אנחנו מכירים את הדוקטור הזה שהוא לגמרי, והוא שלא עובד. כן, פיזיקה. זה יפה. אבל מצד שני, כדי שהוא יגיע למקום הזה, הוא בהחלט צריך את התמיכה הכספית. מעבר לזה, יש לנו גם את האנשים שמוגבלים שכלית. כן. וכאשר מוגבלים שכלית, מה אנחנו עושים? לוקחים אותם, מזרקים אותם? אוקיי, אז מה קורה לאנשים שלא יכולים, לא יכולים לתפקד במציאות הזאת? מה קורה לאנשים שהם מוגבלים פיזית או מוגבלים שכלית? מה קורה? זורקים אותם פשוט? לא. יש להם משפחה. המשפחה מטפלת בהם. אם המשפחה לא יכולה להרשות לעצמם, היא צדקה. אבל הנקודה היא כזאת. בגלל שבן אדם נולד בלי היכולת לטפל בעצמו, האם זה נותן לו זכות? בגלל שהוא נולד כך? זה נותן לנו זכות. רגע, לא לכם, רגע. לנו זכות. לא, אין לנו עדיין, יש רק הוא ואני. האם נותן לו זכות לקחת את הדברים ממנו? הוא יכול לבקש, זה בדיוק, הוא יכול לבקש, או הוא יכול לקחת בכוח. אני טוען שאין לו זכות לקחת בכוח. עכשיו, מה את אומרת? הוא מתחבר עם כל השכנים, והם מצביעים לקחת ממני, ודמוקרטית אנחנו מחליטים לגנוב את הכסף שלי. אבל זה עדיין גניבה. ואני אומר שזה לא נכון, לא אכפת לי כמה אנשים מצביעים לזה. הנקודה היא שהצורך של מישהו לא נותן לו את הזכות לדברים שלי. אני אולי אתן אותם מרצוני הטוב, בגלל שאכפת לי מחיי אדם, בגלל שאני לא רוצה לראות אנשים סובלים, אבל זה לא נותן לו את הזכות, לא המוסרית, ובוודאי לא להשתמש בכוח פיזי נגדי. אבל זה מה שאת רוצה. לא, חלילה. אז מי זה אנחנו? לא, המדינה. אבל המדינה היא כוח. סליחה, זה נותן לנו את הזכות, מכיוון שאנחנו עובדים זה לזה כאן, ביקום הזה. אז? ואנחנו, האמת היא שאני חושבת שזה זכות לי לתת לבן אדם שהוא נזקק. ולעוד הרבה אנשים. מכיוון שאתה לא יודע מחר איפה אתה תהיה. יכול להיות, אז את... מחלה, ואם זה... אז שני דברים. אם את רוצה לתת לאנשים שנזקקים, אף אחד לא ימנע ממך. אבל אם אני לא רוצה, אבל השאלה היא כזאת, אם אני לא רוצה, אז השאלה היא אם את יכולה להכריח אותי לתת לאנשים. אבל התשובה שלך היא כן. כן, את קוראת לזה ממשלה. נכון. איך הממשלה מקבלת את הכסף לתת לנזקקים? את הכסף שלך היא תעביר לצבא ואת הכסף שלי לרווחה. לא. אתה תגיד אני... לא, היא לא יכולה לעשות את זה. אתה תגיד אני רוצה להחליט איפה המיסים שאני משלם למדינה. אז למה צריכה ממשלה? יש חברות צדקה שעושות עבודה הרבה יותר טובה מהממשלה. הרבה יותר טובה מהממשלה. הם לא שודדים, הם הרבה יותר טובים מהממשלה. השודדים האמיתיים זה ממשלה. שאת יכולה לתת להם, והם עושים את זה, ואני אתן את הכסף שלי לצבא וזהו. אבל אם נגיע למצב שבו את בתור משלמת המיסים יכולה לכתוב בשוליים לאן הכסף שלך הולך, זה יהיה מצוין. אבל לא נגיע לשלב הזה עד שלא נשנה את כל התפיסה שלנו של העולם שלגבי ממשלה. אבל תראי, הנקודה היא כזאת, הנקודה היא שיעור של כפייה. כל עוד את מקבלת את זה, שאת לא יכולה להכריח אותי לתת צדקה. עכשיו, אני מוכן לתת ללכת עוד צעד, וזה שלדעתי לתת צדקה לאנשים מסוימים זה לא מוסרי. יש אנשים שזה מוסרי ויש אנשים שזה לא מוסרי. לתת לבן אדם שהוא לא בן אדם טוב צדקה זה לא מוסרי. לתת לשיקור שמרביץ לאשתו כל יום זה לא מוסרי לתת לו צדקה. הממשלה דרך אגב נותנת לו הרבה צדקה. אני רוצה להחליט למי לתת את הצדקה שלי ומי לא לתת את הצדקה שלי. אני רוצה להחליט מי שווה ומי לא שווה. וכל אחד מאיתנו צריך להחליט למי שווה. ואני רוצה גם להחליט שיש תקופות בחיים שלי. למשל, כשאני מגדל ילדים, שאין לי כסף לצדקה. אני מאכיל את הילדים שלי כרגע, ואין לי מספיק כסף לתת עודף, לתת לעוד אנשים. זה גם החלטה שלי. זאת אומרת, ההחלטות לגבי הדברים האלה צריכות להיות רציונליות, צריכות להיות מבוססות על עובדות המציאות, וצריכות להיות וולונטריות. צריכות להיות בלי הממשלה שמכריחה אותי לעשות את זה או את זה.